שלום חברים, היום אני אראה לכם כמה סלים ברצף אני יכול. אז עכשיו אני אסביר לכם, מחר אני אעשה סרטון כזה של כדורסל במגרש אמיתי. עכשיו כן בבית אני אעשה כזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. איי. בואו נעשה הזדמנות אחת. אם אני מצליח מכאן, יש לי עוד הזדמנות. יאללה, דניאל, אתה יכול. תנו לי פליז עוד הזדמנות. אם לסרטון זה יהיה בערך עוד 10,000 לייקים, אני אעשה את הסרטון במגרש אמיתי.